שופטי ההתמודדות, גילי כהן יחד עם אסף אוברלנדר ודן ילון. הפועל ירושלים במקום הראשון, הפועל תל אביב מן המקום הרביעי בסיבוב הקודם. זה נגמר בניצחון ירושלמי 75-70. ירושלים מגיעה למשחק הזה כשעומדת על רצף הניצחונות הכי ארוך שהיה העונה בליגה, 12 ניצחונות. הפועל תל אביב הפסידה 3 מ4 משחקי האחרונים, כולל בגביע. אין ספק אתגר גדול עבור ארז אדלשטיין. האדומים מתל אביב בתלבושת האדומה, האדומים הירושלמים בלבן, כדור ראשון לבן. להתקפה יותם אלפרי. כדור ראשון כבר הולך פנימה, כבר עבירה מהירה של שחקני הפועל תל אביב בניסיון למנוע את הנקודות הללו. עבירה נגד ג'וש אוהנס. אחד הדברים שמייחדים את הפועל ירושלים בעידן ברד גרינברג זה העובדה שהקבוצה כל הזמן מחפשת ללכת פנימה. אמנם המשחק עם נס ציונה הם כלו 16 שלשות, אבל ברוב המשחקים, גם באירופה, הפועל ירושלים גם רצה, גם במשחק עומד, מנסה קודם כל להביא נקודות מבפנים, וזה הולך, וזה יהיה המפתח מבחינת הפועל תל אביב. אני חושב שארז אדלשטיין לא תהיה לו הרבה ברירות, הוא יהיה חייב היום לשמור הרבה אזורי, הוא לא אוהב את ההגנה הזאת, אבל הערב אין לו ברירה. אריאלי להתקפה בהפועל תל אביב, תמיר אריאלי בחמישייה יחד עם קרלון בראון עכשיו. שולח את הכדור שלו לגוט. אריאלי, הרפר, הכנסת כדור טובה מאוד לבראון, ויהיו כאן 2 נקודות. ארז אדלשטיין כבר מוחא כפיים. תרגיל ידוע של ארז אדלשטיין שמשחקים עם פורמט של 2-3, ואז אחד הגארדים חותך על חסימה של גבוה. חסימות בקדור האלה ירושלים חייבת לבצע חילוף. ירושלים עכשיו. רייסי רייט. 6 שניות נותרו להתקפה, שולח את זה לאליהו לגויאבה שנכנסת. ירושלים עם 4 נקודות מול 2 של הפועל תל אביב. אריאלי להתקפה. זה סדר שם תרגיל עם קרלון בראון, הולכים פנימה שוב לאריאלי מול ליאור אליהו. הפועל תל אביב נכנסת פנימה, אבל אין לה מספיק עוצמות שמה. ירושלים בינתיים מאבדת כדור בצד השני. ארבע 2 זו התוצאה, דקה ו20 שניות בתוך המשחק. אריאלי. ניסיון מרחוק ל3 והכדור הזה נכנס. נקודות ראשונות של הרפר. הפועל תל אביב חייבת יום טוב מחוץ לקשת, לנסות לחפות אפילו במעט על החולשות המובנות שלה. הנה פרחובסקי מראה איזה ערב קל עומד להיות לגבוהים של ירושלים. זה הפועל ירושלים אחרת ממה שהופיע בהדר יוסף. תענוג לראות את המסירות בין גבוהים, את ההליכה הזאת פנימה, את העובדה שהם יוצרים מצבים כל כך קרוב לטבעת. פרחובסקי עבירה. פרחובסקי עבירה מוקדמת כמובן, אין כאן נקודות. אנחנו מביטים שוב על המהלך הקודם. אלו הנקודות של פרחובסקי. אריאלי יכניס כדור. נראה ג'סטין הרפר, בראון, אריאלי, גוט. 7 שניות ראשון ההתקפה. אריאלי מגיע עד הסל, אין לו נקודות. מאבק על הכדור החוזר. רייט כבר טס קדימה להתקפה המהירה עם ליאור אליהו והלוח. הנה השתיים שלו. פשוט ירושלים מפרקת כל קבוצה ב8 השניות הראשונות. אתה חייב להיות אגרסיבי עם ירושלים ב8 השניות הראשונות של ההתקפה, לא לתת להם להגיע למצב קליעה קרוב לטבעת. גוט מוריד את זה עכשיו להרפר, קשה לו שם, כדור חוזר ירושלים. תראו את המהירות שההתקפות של ירושלים טסות קדימה. הנה ברייסי רייט להלפרי, לא משתלט טוב על הכדור. ירושלים עכשיו הולכת פנימה לפרחובסקי, שמירה כפולה, מוצאים את האיש החופשי ל3. כדור לא נכנס, כדורסל פשוט מהנה, משחק את הפועל ירושלים עכשיו. זהו הלפרי.
שבוע שעבר מכבי תל אביב הורידה על הפועל תל אביב 17 כדורים חוזרים בהתקפה. דופרי שלשה, גם זו לא נכנסת, כדור חוזר הפועל תל אביב, ארז מבקש מהשחקנים שלו לטוס קדימה. אריאלי, כדור טוב מאוד להרפר, אבל הוא נחסם שם נקי. ירושלים, 4 שניות. 4 שניות הם מגיעים לצד השני ועושים 2. תוך 4 שניות ירושלים חוצה את המגרש, תוך 6 שניות ההתקפה נגמרת. הרפר, אריאלי, כדור שלו בחוץ, רייט מוריד כדור חוזר. שלישית מגיע ללאה ולא מצליח לשים את זה. דופרי כבר ממתין, מרימים לו לאליופ. הכדור הזה יוצא החוצה. יש של הפועל תל אביב, ירושלים כבר מחפשת את השואו טיים לאוהדים שלה, שבינתיים מבסוטים. ב4 דקות טובות של הקבוצה המארחת. גוט. בראון. הרפר דורך על הקו, מאבד את הכדור. קרלון בראון אומר לגולן גוט, תזרוק לסל, אל תפחד. יש לו יד טובה, זה הבן של דני גוט. יש לו יד טובה מאוד מבחוץ, אבל כמובן, סיטואציה כזאת, כמובן שהוא צריך להכניס את האחרים למשחק. רייד עכשיו, הולך פנימה לפרחובסקי, הרפר על הגב שלו, מסובב אותו ושם 2 קלות. ארז מבקש צעדים, דניאלון ניגש אליו ומזהיר אותו פעם הבאה, וטכני. דניאלון מזהיר את ארז שנכנס לתוך המגרש אחרי שדרש את הצעדים הללו. רד מיסים מה שנקרא. נראה אם ארז צודק. כן. לדעתי כן היו צעדים. 12-5, 5:45 על השעון. אריאלי עם גוט. חזרה לאריאלי. הרפר. מחליט להיכנס פנימה. עשה את התנועה טוב, אבל בלי סיומת. אליהו טס קדימה, 3 שניות. 4 שניות הם בצד השני. כדור הולך לאיבוד. האוהד שם תופס את הראש, אבל כדור יש של הפועל תל אביב. 12-5. דנילון מזהיר בצד השני את ארז אדלשטיין לפאול טכני בפעם הבאה. זה יכול להיות שזה יגיע. בראון. עבירה. עבירה בזריקה. בעבירה הראשונה שלו, על הקו קרלון בראון. בראון שחקן של 72% מקו העונשין בממוצע. רוצה ריצה של 8-0. כדור שני. לא טוב אליהו לריבה. והוא יותם הלפרי. דופרי מבקש את הכדור, הולכים אליו. רייט חופשי בפינה הרחוקה, אם דופרי רואה אותו, רואה, מוסר. הכדור הזה הולך לאיבוד. גרינברג זועם. איבוד כדור שלישי רצוף, אני חושב של דופרי. טוען שהכדור נגע בשחקן של הפועל תל אביב, עכשיו הוא אומר אולי טעיתי, אני לא יודע. כל ירושלים אבל הולכת מוקדם מדי לבידוד של דופרי על גוט. הם צריכים להמשיך במה שאפיין אותם בהתחלה. בפיק אנד רול בין גארד לגבוה, בין גארד לליאור אליהו. ניסיון ל3, נגמר בידיים של ארט פרחובסקי. זהו רייט. עוד עיבוד כדור של ירושלים. והפועל תל אביב חייבת לנצל את זה. הנה קרלון בראון, פרחובסקי עבירה שנייה. בואו נראה עוד מבט, בראון עם הכניסה. יש כאן עבירה, אין ספק. אתה מתלה עליו עם יד אחת, פרחובסקי. ובראון לא מסכים לדייק מן הקו גם עכשיו. פועל עם 1 מ-3 מן הקו, 2 החטאות הן של האיש הזה. כדור שני קרלון בראון.
מדויק. חילוף בהפועל ירושלים, ג'וש דנקן במקום ארתור חוסקי. לדעתי השחקן הכי טוב של הפועל ירושלים זה ג'וש דנקן, למרות שהוא עולה מהספסל. שחקן שנותן את כל החבילה לירושלים, גם קשיחות, גם זריקה מבחוץ, גם הגנה טובה. דנקן, מעביר אותו להיות תם הלפרין. מוצא טוב את דנקן, איזה בבקשה. כדור של הלפרין. יאללה. אין נקודות, אבל הלפרין היה שם עם מסירה יוצאת מן הכלל. זהו בראון. הרפר עכשיו מכניס את עצמו בכוח אל הסל. ליאור ומשיג במקרה את הזה הנקודות. חייב לתרום פאול, חייב לעצור אותו בעבירה לפני הזריקה. יש לו מזל שלא נתנו פה סל עם פאול. הפועל תל אביב בינתיים נותנת מלחמה 12-9. עבירה נגד השחקן המגן כמובן, עבירה היא נגד גוט. הפועל תל אביב שיפרה את הירידה להגנה, שיפרה את ההתכווצות פנימה, את העזרה. אבל אין לה הרבה עבירות לתת פה, היא לא יכולה להשתמש בעבירות מבחינתה, לעצור מתפרצות או דברים כאלה, היא חייבת לטוס להגנה. ליאור עם 50% השנה מהקו. ארבע דקות אחרונות של רבע ראשון. אליהו לא מדייק. אריאלי. גוט עם קרלון בראון. ניסיון לחטוף את הכדור, הלפרין מצליח לגנוב את זה. הולך קדימה, עבירה עליו. עבירה נגד אריאלי. שתי הקבוצות עם 3 עבירות קבוצתיות כרגע. יש עוד עבירה אחת לתת לשתי הקבוצות. אורן עמיאל שם עם גרינברג. רייט. הולכים לג'וש דנקן, 2 מגיעים אליו, שים לב לשמירה הכפולה שכל שחקן שמקבל באזור הצבע מירושלים, 2 שחקנים מגיעים אליו. הנה שוב ראית את זה, גם גוט הגיע שם לעזור בשמירה. בינתיים זה עובד, אורנס כדור חוזר. גוט שולח כדור, לא טוב. הלפרין שוב חוטף את הכדור הזה וגומר את זה ב2 נקודות. אריאלי. הלפרין כבר עם 2 חטיפות, הרפר. מוצא את הכדור שוב בחוץ, הרפר, אורנס הלך קשה ולא משיג מזה נקודות. ליאור אליהו. רייט. ראו יותם הלפרין, הולך פנימה עכשיו ועם ג'וש דנקן. כדור רע שלו. בצד השני, בראון מחטיא. הלפרין. צעדים. 6 עיבודי כדור לירושלים. פסק זמן ברד גרינברג. הרבה יותר מדי, גרינברג לא יכול להרשות לעצמו. יש לו הרבה כעס כאן לשופטים, על אין שריקות, על הנה עכשיו הוא גם נכנס לתוך המגרש. הוא מסמן משהו לשופטים. חשבנו שזה עבר לו השנה בירושלים. עכשיו חוזר אל פסק הזמן שאותו הוא לקח. 2 דקות 31 על השעון, 14-9, זו התוצאה כאן. קבוצות חוזרות מפסק הזמן, אנחנו איתך רועי גלדסטון. גרינברג מבקש מהשחקנים שלו לרווח את המשחק ואומר, אם היינו משחקים נכון, היינו כבר פלוס 15. אריאלי.
10 לישון ההתקפה של הפועל תל אביב, זהו קרלון בראון. עושה את זה מצוין עכשיו, קרלון בראון. רונלד דופרי עד עכשיו שומר עליו טוב מאוד, אבל בקטע הזה ראינו ריווח טוב עבורו. אלפרין. מעביר אותו אליהו. פנימה לדופרי, ירושלים מאבדת גם את הכדור הזה. ברד גרינברג מבין שיש לו בעיה בהובלת כדור. תום מעיין על המגרש. שים לב, יותם אלפרין לא לקח זריקה במשחק המסודר. יותם אלפרין מאוד מאוד הערב, מה שנקרא, קפוא, כי הוא משחק את הרכז, הוא לא נמצא בפינה, הוא לא יוזם מהלכים. הכדור עובר למהלך ראשון, אז יש לנו מצב של בידוד. תום מעיין נכנס גם כדי שאלפרין ייכנס למשחק. שעון עכשיו של גוט, בלי כתובת. ריבאונד. תחת הסל, הרפר שם. 14-13, הפועל תל אביב צמודה. רייט, נכנס לו. קרלון בראון. מעביר אותו עכשיו, זהו גוט מקבל את הכדור. אריאלי, יש עוד זמן להתקפה. מאבק עליו, אריאלי שם לא עושה צעדים, אומרים השופטים, ומחטיא. ג'וש דנקן לכדור חוזר. בירושלים יכולה ללכת קדימה. אנחנו ל-55 השניות האחרונות של הרבע הראשון. 16-13, הפועל תל אביב נלחמת ובינתיים עדיין במשחק, צמודה לירושלמי. תום מעיין, ניסיון לשלוש. לא מספיק טוב, הכדור הזה יוצא החוצה. אבל סיפור הרבע הזה, אין ספק, אלי, הוא סיפור עיבודי הכדור של ירושלים. 7 עיבודי כדור להפועל ירושלים ברבע הזה. קודם כל, הפועל תל אביב מראה שהיא עדיין קבוצת הגנה טובה למרות כל החסרים. הפועל תל אביב מנצחת טקטית כרגע את ברד גרינברג. הרפר שלשה, חזק מדי, אורנס כדור חוזר. ארז מבקש לחכות. הבדל של 5 שניות בין השעונים. מבחינת עבירות יש לירושלים עוד עבירה אחת לתת. גם להפועל תל אביב, לא שירושלים תרצה לתת את העבירה הזו עכשיו כדי לא להשאיר את הכדור האחרון בידיים של הפועל תל אביב. 5 שניות לזרוק, 4 שניות. בראון לשלוש, נכנס! שלשה גדולה, שוויון 16, הפועל ירושלים לכדור האחרון. 4 שניות האחרונות. דו ברייסי רייט. סיומו של רבע ראשון, ארז אדלשטיין משיג שוויון. ברד גרינברג היה ביום חמישי בנוקיה, הוא ראה את פסיץ' לא עושה פאול בסוף הרבע השלישי, שהיה לו עבירה לתת, אז אתה לא לומד מטעויות. כנס ותצעק על מישהו שייתן פאול. איך אתה נותן זריקת 3 נקודות של קרלון בראון? היה לו עבירה לתת אבל. אבל הוא רצה את הכדור האחרון אצלו ביד. אבל תן עבירה, אבל למה צריך לקבל שלשה? למה תקבל שלשה? עדיף לו לקבל שלשה מאשר עבירה לתת. אני תמיד מעדיף אם יש לך עבירה לתת, תן אותה, העיקר לקבל שלשה. לא, סיומו של רבע ראשון כאן במלכה, שוויון 16. טוב לכם, על הקו עומדים כבר 5 אוהדים, אחד מהם אולי יצליח לקלוע מכאן וחצי בהזדמנות אחת ולזכות בחופשה חלומית זוגית מתנת וואלטוס. מוכנים? הראשון שיזרוק, אוהד הפועל ירושלים. בוא נראה אותך. וואו, זה היה קרוב. אחריו אוהד הפועל תל אביב. וואו, חזק מדי. קדימה. וואו, מה קורה? אוקיי. חבר'ה, אתם טובים, אבל זה לא קורה, זה לא קרה הערב. תודה רבה לכם. ברד גרינברג מקבל טכני, בעקבות כך
מוצא עצמו קרלון בראון על הקו. אני אזכיר לך שבמשחק הקודם בין שתי הקבוצות היו לו שתי טכניות והוא הורחק. לא בגביע, בליגה. לקסון, אנחנו איתך. כן, אתם ראיתם שבירידה מהרבע הראשון ברד גרינברג היה בתוך המגרש והטיח האשמות בשופטים על השריקות האחרונות, על זה הטכנית. תודה. רבע שני יוצא לדרך, הפועל תל אביב ביתרון 17-16. ארז עוד לא ערך חילוף אחד, ניר. הרפר. שעון ללכת פנימה, קצר לקרלון בראון. מעיין, שולח את זה עכשיו לליאור אליהו. אין נקודות, אין גם עבירה. קרלון בראון. ניסה ללכת פנימה ומשיג גם את השתיים הללו. עוד מעט יניב גרין ייכנס בירושלים, כשהפועל תל אביב כבר ביתרון 3. רייט. שים לב שמאז שפרחוסקי יצא, ירושלים לא מצליחה לעשות נקודות בפנים. ניסיון של מעיין, נעצר שם בעבירה. עבירה נגד גוט. טוב, מעיין יש לו בעיה של זריקה מבחוץ. הטעות של גוט זה שהוא היה צמוד אליו, לא סגר לו את צד ימין טוב, וארז עכשיו עושה את החילופים הראשונים שלו. קאונסיל ושולטברנד הם השניים שייכנסו. גוט יורד. מעיין על הקו. הציג את נקודות הבכורה שלו בליגת העל. 19-17 זו התוצאה. הרפר הולך לשולטברנד, זהו קאונסיל. הרפר. קאונסיל מחזיר להרפר. בראון. אריאלי. ניסיון מרחוק. לא נכנס. ריבאונד בידיים של ג'וש דנקן. לא אותו מעיין. דנקן לברייסי רייט, שלא קולע. 0 מ-4. להפועל ירושלים מחוץ לקשת. צד השני, הפועל תל אביב עכשיו עם אריאלי. מנסה לחדור, לא יכול. הנה הוצאת הכדור החוצה. אין נקודות. רייט גבוה לכדור חוזר. שולח את זה לגרין. אלפרין. פנימה ליניב גרין מתחת הסל. עבירה עליו. שמע, רסקה, הפועל שווה הרבה יותר מה-4-2 שלה. היא מגיעה לזריקות טובות, היא משחקת טוב בהתקפה. בהגנה היא ממש שיפרה כל כך יפה את הסגירה בצבע, מכריחה את ירושלים לזריקות לא טובות, אבל זה עדיין, אתה יודע, עם הסגל הזה, ארז, יש לו רק שני קלעים עד עכשיו, קרלון בראון עם 12 וג'סטין הרפר 7. אתה מחפש מכל האחרים שגם יתרמו קצת. יניב גרין מדייק. אנחנו לשוויון 19, 7:50 על השעון. קאונסיל. אריאלי. שולטברנד. שחרר את עצמו לזריקה. קצר. אלפרין להתקפה. פנימה לגרין. עוד עיבוד כדור של הפועל ירושלים. ירושלים גם יורדת לאט מאוד להגנה עכשיו. בראון לא לקח את הזריקה, למרות שהיה חופשי. בוא נעשה סל, יונתן. שולטברנד מול דנקן, שוב קרלון בראון. איזה כדור של קרלון בראון להרפר, וואו. אלפרין קורא אליו עכשיו את מעיין. אנחנו 3 דקות בתוך הרבע השני. 21-19. אלפרין.
ועבירה עליו. עבירה שנייה של פסק זמן אריאלי. טלוויזיה. במשחק של קוטו ווילר נמצאים איתי 3 אחים, שלישייה. השלישייה לבית משפחת אליהו, בטח אימא ממש מתרגשת. אני לא מצליחה להבדיל ביניכם, אבל אנחנו נשים את המוזיקה, שיהיה לכם בהצלחה. תתחילו! איזה כוכבים אתם. הופה, יש לנו 2 והאח השלישי. תמשיכו. מי תופס? הופה! תפס! אחיך תפס לך. בוא אליי. איך קוראים לך? יובל. כל הכבוד ליובל, וגם לשני האחים שלו. גלדסון, אנחנו איתך. ארז אדלשטיין מבקש מהשחקנים שלו לשים לב במעבר, ליצור מיסמצ'ים, להתייצב כמו שצריך במתפרצת ואז לסיים נקודות קלות. זו ההזדמנות שלנו לייצר נקודות, כך אומר ארז. תודה, אלפרין עכשיו. מעיין מעביר אותו לדנקן. גם הרפר, גם קאונסל שומרים עליו, והוא לפחות יוצא מזה עם עבירה. העבירה היא נגד הרפר. הרפר זו עבירה ראשונה. הפועל תל אביב עם 4 עבירות קבוצתיות. עוד מעט חילוף בהפועל תל אביב, רום גפן ייכנס. אריאלי עם 2 עבירות, רום גפן משחק גם בכרטיס כפול בהפועל כפר סבא. דנקן, מדייק. ארז מגיע לשחקן השמיני שלו, זהו רסקה. כן, זה מה יש. רום גפן במקום אריאלי. סחט את החמישה הראשון הרבע שלם, וברבע הזה לאט לאט החליף את כולם. יצטרך את כולם לקרב הזה, לערב הזה, שכרגע מסתמן כרבע רוב. שים לב, ההתקפות של הפועל מאוד מאוד ארוכות. הרפר מגיע כדי לקבל את הכדור, בראון לא יכול למסור לו, הולך לקאונסל. 6 שניות להתקפה, מעיין לוחץ עליו, 5, 4 לזרוק. קאונסל חותך את כל ההגנה וגרין מוריד אותו נקי. עבודת הגנה טובה של יניב גרין. שולחים את זה מהר לרייט, דנקן מגיע מאחור, אנד וואן. ירושלים מחזירה את היתרון. הרפר זו עבירה שנייה. רייסי רייט כבר עם 4 אסיסטים, דנקן זכאי לעוד כדור אחד מן הקו. אורנס חוזר אחרי שקיבל את דקות המנוחה, יחליף את הרפר. הפועל תל אביב עכשיו עם קרלון בראון. קאונסל. בראון נענק כדי לקבל את זה, הולכים לשולברן. ניסיון מרחוק, חזק מדי, ריבאונד ארוך, שוב אדום. בראון לעוד אחד, ל2 נקודות. קרלון בראון בינתיים מוביל את הפועל עם 14 נקודות. רייט שולח את הכדור שלו למעיין, עורך על הקו.
הפועל תל אביב כבר עם 7 נקודות מהזדמנות שנייה. ניסיון ללכת פנימה, הכדור הזה נגמר בידיים של ג'וש דנקן. אלפרין. ניסיון מרחוק של דנקן והוא קולע ל3. אמרת האיש הכי מסוכן בירושלים. 26-23 למארחים. מה, בהרכב הזה של הפועל אין מה לעשות, הכדור צריך ללכת כל הזמן לקרלון בראון. שולברן עכשיו מקבל את זה, לא מקבל. אלפרין שם. 3 מול 1, מעיין. אין לו נקודות, אבל מסירה את מאחור. אלה הדקות שירושלים מתחילה קצת להרים את עצמה. פסק זמן, 4:47, 5 הפרש לברד גרינברג. רצון, אנחנו איתך. ארז אשל קודם כל אומר לשחקנים שלו, תסתכלו על השעון, אנחנו כל הזמן מגיעים לסוף שעון, ועוד הוא אומר, שימו לב, אין להם עבירות, וזה אומר שאנחנו רק זורקים מבחוץ, לכו גם פנימה. תודה. הפועל תל אביב עכשיו משולברן, לא זורק. קאונסיל. אתם חוזרים אלינו 4.5 דקות אחרונות, כשירושלים לאט לאט מתחילה להרים את הרמה שלה, היא פותחת כאן יתרון 5. ניסיון הזה הולך פנימה וקרלון בראון פשוט נותן הצגה הערב. 17 נקודות לקרלון בראון, 2 מ-4 מחוץ לקשת, 6 מ-10 מהשדה בכללי. פשוט סוחף את הקבוצה שלו ומשאיר אותה בעניינים. 28-26, עבירה קאונסיל. קאונסיל זו עבירה שנייה. ארז בגלל זה לקח טיימאוט, כי 3 התקפות, קרלון בראון לא סיים, לא בנה את המהלך האחרון. ארז כבר שיתף את כל 8 השחקנים שיש לו, כולל רום גפן. סוף הוא יכניס את אורי שלף. הוא נמצא עכשיו על המגרש. אגב, היה שחקן אורי. לא רע, בדיוק. יותם אלפרין. מה תגידו על זה? זיכרונות מסלובניה. 4 דקות אחרונות. שולברן, עבירה ליאור אליהו. נכון. עבירה קבוצתית ראשונה של ירושלים. הפועל תל אביב כבר מעבר לעבירות הקבוצתיות, אבל כמובן זכאי לזריקות עכשיו שולברן. דופרי מבקש חילוף בירושלים, ושולברן משיג את הנקודה הראשונה שלו. כדור שני בידיים של ג'וש דנקן. הפועל תל אביב הערב מהקו רק 50%, 4 מ-8. יפה מאוד, איזה כדור של יותם. וסל צריך להיות, צריך להיות וסל. גרינברג מבקש. גרינברג אומר זה סל. נתלה על הטבעת. בוא נראה עוד מבט.
בטח שזה סל, נו. נתלה על הטבעת. מה זה? חד משמעית. הכדור ירד, הכדור היה בירידה. דנקן. וואו. שליים, שים לב לאחוזים מהקו, רסקה. ממשיכים לצעוד. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין, שילחו את המילה מצטיין וגם את שמו ל-4949, אחד מכם יזכה בפרס. מהרגע שהתקשרתם, זה שירות טורנדו. שברולט קרוז, השברולט הנמכרת בעולם. מירוקריל אקסטרה של מירלט, סדרת צבעי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. קרלון בראון, הכל עובר דרך האיש הזה. למי? לשופט, לא הפעם. ארז בודק כמה פסקי זמן עוד נשארים לו. מחליט לשמור. 3:35 על השעון. צמוד מאוד במלכה בניגוד לכל הציפיות. הפועל תל אביב עם ההרכב החסר מאוד שלה. בלי לימונד, בלי מתן נאור, בלי שירן. נותנת כאן אחלה פייט לירושלים. שומרת כמו שצריך. ליאור אליהו עכשיו, מנסה לעבור. עבירה של המגן. תראה, פאולים היום על ירושלים זה לא רע, רסקה, הם 53% מהקו עם ג'וש דנקן ויותם אלפרין, שניים מקלעי העונשין הכי טוב בליגה, עושים 1 מ-4, אז הבעיה היא שבפאולים האלה אתה גומר את השחקנים שלך. ליאור אליהו, עוד החטאה אחת מהקו של ירושלים. 8 מ-16. אבל שים לב, 5 שחקנים בהפועל עם 2 עבירות. 3.25 דקות אחרונות של מחצית ראשונה צמודה וטובה כאן במלכה. 3 לירושלים. קאונסיל משאיר את זה לשומברן, לא מאיים על הסל. קאונסיל מחליט לקחת את זה עכשיו, ונחסם על ידי דנקן, עוד אחד קאונסיל. עבירה עליו עכשיו. מגיע הרבה מחמאות לארז על ההכנה למשחק, על התוכנית, על הגיים פלנינג שלו ועל זה שהשחקנים שלו הערב, אתה יודע, הרבה יותר ממושמעים, הולכים נכון עד הטבעת, סגירה טובה מאוד, זה מתחיל מסגירה טובה מאוד לריבאונד הגנה. הבעיה שיכולת הסיום של כל השחקנים חוץ מקרלון בראון לוקה בחסר. מבחינת עיבודי כדור ירושלים הערב 9 עיבודי כדור, כן, אבל זה קרדיט הפועל תל אביב 5 בלבד. מדייק מן הקו, מתן נאור על הספסל, רואה את החברים שלו צמודים לירושלים, לא ברייסי רייט. אתה יודע מה, תשים רק את מתן נאור והפועל תל אביב מובילה פה ב5. דופרי. אדם אריאל, הולכים לניסיון מחוץ לקשת. לא יאמן. קצר. ריבאונד ארוך, הפועל תל אביב ביתרון מספרי, גפן יניח את זה, לא שם את זה, והנה כדור חוזר בהתקפה. ארז מוחא כפיים לאורנס. ורואה את הפועל תל אביב שלו ביתרון נקודה במלכה. ליאור אליהו, דופרי, שלשה, בום. אתה אומר כמה הם יכולים להחטיא, בירושלים יש כל כך הרבה כלי נשק בכל רגע נתון. היתרון חוזר למארחת. 2.25 דקות אחרונות. קאונסיל. אורנס רוצה את הכדור. גבוה, מדויק, אלגנטי. כן, דופרים, יש לו כבר פאול, לא רצה לבצע את השני, למרות שעוד פעם, ירושלים מגיעה לסוף שעון לשתים 2 עבירות. ארז עבר לאזורית. אדם אריאל מפעיל את ליאור אליהו לגויאבה, עבירה בתנועה, עבירה נגד אורנס, ואורנס זו עבירה שלישית, זה מאוד משמעותי. ארז מסתכל על הספסל ומרים את הרפר כמובן. אחת מהמטרות של האזורית זה להימנע מפאולים. אין חילוף. זה לא NBA כאן, אומר אדלשטיין להרפר, רק אחרי הזריקות. יאלץ לחכות כי אליהו מחטיא עוד כדור עונשין. פועל ירושלים עם 9 החטאות מן הקו במחצית הזאת בלבד. 9. קאונסיל. מקבל את זה חזרה, קאונסיל. שוב הולכים פנימה. שוב קאונסיל.
שולטברן רוצה את הכדור, לא רום משתלט עליו גפן טוב. חייב לאיים לסל. 5 שניות, 4 לזרוק, גפן עם לחץ של שעון, מדייק! ברד גרינברג מורחק. ברד גרינברג שוב זה מורחק, קורה. קיבל טכנית וגרינברג משתולל עכשיו בתוך המגרש. קיבל קודם עבירה טכנית, ועכשיו הרחקה. אני אגיד לך את האמת, ברד גרינברג הפעם צודק, רסקה. הוא צודק כי היה שם פאול תוקף ברד בחסימה. גרינברג מורחק, ניגש עכשיו לדן ילון, קיבל את הפאול הטכני שלו בסיומו של הרבע הראשון, ועכשיו לקבל את השריקה שמשנה משמעותית את מה שקורה כאן הערב. גיא הראל, המנכ"ל, נמצא איתו, גלדסטון כבר עושה את דרכו לאזור חדרי ההלבשה, לשם מורחק גרינברג שמוריד את הז'קט, כי הערב הזה נגמר מבחינתו. אורן עמיאל עכשיו ינהל את המשחק. מה, כל פעם שאנחנו פה במלחה מאמנים מישהו הולכים. מורחק. זה אתה שבסוף. עוד מבט על למה הורחק גרינברג, שימו לב שים לב בקצה התמונה. לחסימה של הרפר. תראו את שממש זה, זורק. הנה גרינברג כן. מרים ידיים, קופץ, מתלונן, ועל זה קיבל טכנית. מה להגיד לך, ילון. ראינו גרועים מזה. כן, אבל ילון לא צריך לקחת את השריקה הזאת. ואני מזכיר לך שגרינברג הורחק גם בסיבוב נכון, הראשון אבל נגד אז הוא הפועל תל אביב. הורחק, אז הפאול הטכני השני היה על עבירה על החוק הרוסי. הוא שיתף 4 שחקנים זרים, הוא עלה איתם למגרש, וזה פאול טכני כמתחייב בחוקה. כאן, עזוב, נו, בחייך, טבעי שמאמן לפעמים צועק, גם בצד השני צועקים. אתה עובר כל שבוע כל כך הרבה מגרשים של מאמנים שקופסים וצועקים, אז הוא קיבל כבר את הטכני האחת. פאול על הקו. קהל של ירושלים מסרב להירגע. גלדסטון באזור חדרי ההלבשה. תכף רוצה לספר לנו גלדסטון מה קורה שם עם גרינברג. אנחנו רואים שכמובן ברד גרינברג באזור חדרי הלבשה, לא נותנים לנו להתקרב אליו. המנכ"ל גיא הראל סגר שם את הדלת. ננסה אולי לשאול את אורי אלון מה דעתו. אורי, למה הרחיקו את ברד אליו? לא רוצה לדבר, אורי אלון, הקהל של ירושלים בטירוף. המשחק הזה בוער כאן. מי האמין שיהיה לנו כזה משחק פתאום? המשחק הזה בוער כאן. קודם כל, בוא, אם לבודד את החלטת השופט, שלפחות מהמצלמה שאנחנו רואים, שוב, לא שמענו מה גרינברג אמר לו. תשמע, אם הוא קילל את השופט לא מטר יודע אם ממנו... הוא שמע את זה, שנייה, תקשיב לב, שים לב רסקס. עזוב, ברנד גרינברג הוא כמובן המאמן הרחוק. זו קפיצה, זה נגיד בגבול הלגיטימי עדיין. שאלה אם גרינברג אמר לו, צריך לשאול, אם הוא לא אמר לו וזרק על הקפיצה הזו, לא בטוח שזו הרחקה שמחייבת הרחקה של שופט. מי שקיבל את ההחלטה זה דן ילון. זה גם השופט השלישי. זה דן ילון, לא גילי כהן שהוא השופט הראשי כאן. מוזר, מוזר. זה מתחבר לי לכל הברדק שקורה באיגוד השופטים גם בימים האחרונים. יש שם מלחמות של ירון זריף נגד כל השופטים. כל השנה הזאת השיפוט לא אחיד, לא מקפידים ממאמנים כאלה ומקפידים ממאמנים אחרים. יש ברדק גדול, והברדק הזה גם מגיע למגרש לצערנו. קבוצות חוזרות כשהשעון מראה 1:14 שניות. קהל בקריאות קצובות, מלחמה, מלחמה. אורן עמיאל, האיש על הקווים עכשיו. יש לו כבר עבר ורזומה כמאמן. גם בסיבוב הקודם הוא ניצח את הפועל תל אביב. נכון. ואנחנו לדקה 1:12 שניות. ההתקפה עכשיו של הפועל ירושלים, אדם אריאל עם הלפרין. מחזיר את זה ליותם. דופרי מנסה מרחוק וצולף את השלשה הזו. ואנחנו בשוויון 37. איזה רעש כאן במלחה, אנחנו לא שומעים את עצמנו. שליים עברה לאזורית. קאונטסי. או הנה. עבירה עכשיו, הפאול. הרפר, עבירת תוקף. הפאול שלא שרקו מקודם להרפר, עכשיו הם תורו של שורקים. ארז לתפוס את הראש ולעשות את ה... אוי אוי אוי. בוא נראה אם הוא צודק. תנועה בחסימה, זורק אותו, גם קצת הצגה. בוא נקווה שהשופטים עכשיו לא... כנראה אולי לנו הבינו החזרות. שההרחקה לא הייתה נכונה, לא יתחילו עכשיו בלהחזיר ובלתת מתנות לאלה או לאלה. שולטברן כדור חוזר.
זה הופך להיות משחק קשה לשיפוט, 25 שניות אחרונות, שוויון 37. ירושלים, הפועל תל אביב עם ההתקפה. בצד השני אליהו מדייק, ומסתיימת למחצית הראשונה הלוהטת כאן במלכה ירושלים. 39, הפועל תל אביב 37. ברד גרינברג מורחק מן המשחק, הפועל תל אביב בהרכב חסר, אבל המשחק הזה חם מאוד, לוהט מאוד. עכשיו ארז עם מבט לכיוון השופטים. ארז כועס על קרלון בראון שהייתה עבירה עליו על היד, על הזריקה. ותשמע, אני מאוד מאוד מפחד להמשך המשחק הזה מאיבוד השליטה של השופטים. קהל כולו על הרגליים, שופטים יורדים לחדר ההלבשה. צריך לומר, לא נזרק שום דבר למגרש, רק קריאות. אבל המחצית הזו מסתיימת 39-37. מי אמר כאן שאין מצ'אפ? שהפועל תל אביב בא ככה להעביר ערב. 20 תעשו 30. ועכשיו אוהדי ירושלים גם צועקים משהו לכיוונו של ארז אדלשטיין. וארז עכשיו ניגש אל האוהד הזה. והאוהד ממשיך לצעוק לכיוונו, ועכשיו מתבקש לרדת לחדר ההלבשה כדי שהעסק לא יתחמם כאן. הפסקה במלכה. מסורת, רסקה, מסורת של המשחקים האלה, אין מה לעשות. 39-37, חם מאוד כאן.
מה חשבת? אתה תיעדר מכאן ואני לא אקבל, לא אסדר כאן איזה מלכה לרב? מה חשבת? שאמרת בטח בלב, רסקה אכל אותה עם איזה משחק פח 20 הפרש. חברים, מחצית שנייה עוד מעט כאן, 39-37. זו התוצאה, שופטים על המגרש, הקהל עדיין די חם מכל הסיפור הזה. כשאנחנו רואים את הטכנית הראשונה של ברד גרינברג, היא נשרקה בסיומו של הרבע הראשון. הקליעות בעצם או העונשין בעקבות הטכנית הראשונה נזרקו אחרי ה-0-0. דיברנו עכשיו עם אנשים בהפועל ירושלים, גם גיא הראל, גם אייל חומסקי, דיברו עם גרינברג, אומרים בוודאות, ואומרים אנחנו נותנים את השם שלנו, הוא לא קילל. מקסימום שרקו לו כאן על התנועה הזאת. עכשיו אתה יודע מה אני אומר, גם אם שופט רוצה ללמד על עבירה טכנית אלי, זו טכנית שנייה, זה לא טכנית ראשונה, ודינה לא כדין טכנית ראשונה. אתה צריך לחשוב 6 פעמים לפני שאתה מרחיק מאמן. תשמע, זה לא הרחקה של אתי כאן שהשתולל ואיבד את הראש. בוודאי שלא, בוודאי שלא. זה מאמן, אתה יודע מה, ברד גרינברג אנחנו שנה חבבים מאוד את שעברה, ארז שעומד לידינו, גם ארז, מה ארז? הוא ודייוויד, לא- כולם קופצים. הוא לא אתה- חנה אתה- בבלי, אתה- כולם אתה- קופצים, בבקשה, כולם דורשים. בוודאי. אין מאמנים שלא קופצים בליגה, והניסיון לחנך אותם, אתה יודע, זה לא יעזור, כי יהיה פה, כל המאמנים יעופו ברבע ראשון. אבל נשאלת השאלה, אתה יודע מה, שאלה, קודם כל ברד גרינברג בעונה שעברה רסקה, זה מאמן שספג הרבה עבירות טכניות, אבל השנה קצת שינה ממנהגו, ומאז המשחק עם הפועל תל אביב כמעט ולא ראינו איתו ברשת. בטכנית הם מאבדים את האחדות שלכם, פספסנו את עיקר השיחה. יש לנו מיקרופון כמובן על גילי כהן, הוא, צריך להזכיר, הוא לא השופט של לקחת השריקה, זה דני אלון, שופט שקיבל אותה. גלדסטון מדבר אלינו. נכון, אבל אני שאלתי את גילי כהן על הטכנית השנייה של ברד גרינברג. אמרו לי שהוא נכנס למגרש, נופף בידיים ואמר כמה דברים. זאת הייתה הטכנית השנייה. אז זה מה שראינו, אם אכן זה מה שאמרו לך, זו לא הרחקה. אז זה מה שנאמר לי על ידי השופטים, וטכנית שנייה זו הרחקה. ובואו נדבר ככה מקצועית על הקבוצות. קודם כל בהפועל תל אביב רוצים להיכנס להתקפה יותר מהר, לא להגיע לסוף שעות כמו שקרה לו פעם בחצי הראשון ולשחק פנימה. בצד השני, אלה דברים שברד גרינברג אומר בחדר ההלבשה, לשחק פנימה, הם מלאים בעבירות הפועל, בואו נשתמש בזה. ניסיון של צ'ופמן עכשיו ל3 והכדור שלו נכנס. קולברנד נקודה רביעית, סל שדה ראשון הערב. להתקפה עכשיו זהו רייט. חותמים לדופרי. שוב רייט, מסדר לעצמו את הזריקה, לא נכנסת פרחובסקי ורייט לכדור החוזר. תשמע, הפועל תל אביב עמדה בכבוד במחצית הראשונה מבחינת ריבאונד הגנה. היא לקחה 19 כדורים חוזרים בהגנה, רק אולי משהו כמו 15% נפלו לידיים של הפועל ירושלים, ובזה יהיה הרבה תלוי גם שוב קאונסיל מקבל גג. כדור עדיין שלו, והנה הנקודות של קאונסיל. היתרון של האורחים מתל אביב, 44-41. הלפרי. הולך עד הסוף. הנה הנקודות של ליאור אליהו, מגיע ל-12. קרלון בראון מול אליהו. אריאלי, ניסיון לחטוף את הכדור, אליהו חסר עכשיו בהגנה. בראון מזהה, איזה סל גדול של קרלון בראון. מזכיר קצת הסל של לנדסברג. וואו. ביום חמישי. פרחובסקי פחד לפאול שלישי. הכדור הזה יוצא החוצה. בואו נראה שוב את השורטאם הזה, קרלון בראון, סל ענק, 21 נקודות לקרלון בראון. מקבל אותו עכשיו יותם אלפרי. כדור חוזר בידיים של הפועל תל אביב, זהו אורנס. יש שם שחקן שנפגע, רק זה מה שחסר לאדלשטיין. רואה את התמונה הזו, אבל עכשיו נרגע שהוא רואה את קאונסל מתאושש. אתה עושה ככה עם היד לשחקנים, אוקיי, אפשר להירגע. 7:48 על השעון, הפועל תל אביב ביתרון 3, בניסיון לעצור שרשרת של 12 ניצחונות של הפועל ירושלים, מובילת הטבלה. בראון, קצר.
אליהו. הנה משיג את השתיים. אורן עמיאל כמו בסיבוב הראשון עובר לאזורית, זה גם ייתן לו אופציה לרוץ יותר טוב. ברד גרינברג, לא ראינו אותו שומר הרבה אזורית בכלל העונה. שולברנד, קאונסיל, אריאלי, נתקל שם באליהו, שולברנד, טוב. אבל זו הבעיה באזורית, האזור של בין השחקנים, גם אזור של אייפוס שהוא מאוד חשוף בהפועל תל אביב. צריך גם לדעת לשמור אזורית. 48-45. אליהו. דקה לא טובה. כדור חוזר, הפועל תל אביב. אריאלי כבר נמצא למעלה, קאונסיל עוצר וזורק וגם קולע. הפועל תל אביב 13 נקודות מול 6 בלבד של הפועל ירושלים ברבע השלישי. ביבי יתרון 5 נקודות, ג'וש דנקן עומד לחזור בירושלים. עדיפת כדור, פרחובסקי מנסה להגיע, שוב הפועל תל אביב, 3 מול 2, קאונסיל מאחור אבל איבוד כדור, מי זוכה? אליהו בסופו של דבר. דיברתי איתך לפני פתיחת המשחק רסקה שהעובדה שקיטשל לא נמצא תגרום לאלפרין, אתה יודע, שאלה מה זה גורם לאלפרין, ואלפרין לא במשחק. 2 נקודות, רק 3 זריקות עד עכשיו. שימון לעבירה. עבירה נגד קרלון בראון. בראון עבירה ראשונה, פרחובסקי יורד. ג'וש דנקן על המגרש. יכול להיות, אתה יודע, הוא צריך להוציא את יותם קצת, לתת לאדם אריאל או רפי מנקו לשחק. ניסיון עכשיו של דופרי מרחוק, בום! שלשה של דופרי, 11 נקודות, 3 מ-4 מחוץ לקשת לדופרי. קאונסיל. מצליח להעביר את הכדור שלו. הפעם לא נכנס לקרלון בראון, ריבאונד בידיים של דופרי. דנקן כבר טס קדימה להתקפה, רייט מקבל אותו. דנקן רוצה את זה, שולברנד על הגב, עבירה נגד שולברנד. אין כאן נקודות. איבוד כדור. 10 עיבודי כדור להפועל ירושלים. הפועל תל אביב, תשים לב, יש... 8 להפועל תל אביב צריך להגיד. כן, 9 זריקות יותר מהפועל ירושלים, אתה מבין? זה היה צריך כאילו, אם היה לך סגל קצת יותר חזק, זה היה צריך להתרגם ליתרון יותר גדול. שולברנד ל3, נכנס! יונתן שולברנד. הפועל תל אביב ביתרון 5 במלחה. הלפרין, דנקן 3, גם זה נכנס. איזה משחק צמח לנו כאן, ג'וש דנקן עם 11 נקודות. שולברנד, מעביר אותו לאורנס. הוצאת כדור לקרלון בראון, יש 10 לישון ההתקפה, בראון על השמירה. בחוץ, דנקן כדור חוזר. קצב מטורף יש למשחק הזה, הלפרין כנף אחת, הנה זה אצלו ל3, נכנס! כל הקהל קופץ כי הם יודעים שהשלשות האלה מכניסות את יותם למשחק, ראינו את זה בלא מעט משחקים פה גם באירופה. כל הקהל לא יושב שנייה, כי ההתקפות כאן טסות אחת מהשנייה, הנה תראה לראות שהפועל ירושלים טסה, עבירה שעוצרת מתפרצת, השופטים נותנים לזה להימשך, ורייט שם את השתיים הללו, ארז אומר מה זה חוק יתרון, תשרקו לעבירה. בוא נראה, כאן הייתה עבירה, השופטים נתנו לזה, אני אוהב את ההמשכיות, יש את זה בחוקה, אין את זה בחוקה, אני אוהב את ההמשכיות. 56-53, לזכותה של הפועל ירושלים, 4 דקות, 19 שניות.
ירושלים בריצה של 8-0 עכשיו. עכשיו התוצאה של הרבע היא 17-16 לזכותה. זה מתחיל מהאיש הזה, מג'וש דנקן, שברגע שהוא החליף את פרחוסקי, יש לירושלים יותר אופציות לרוץ, היא קצת נותנת גם קצת יותר אגרסיבית בהגנה, שליטה בריבאונד ההגנה, וכמובן האופציה של ירושלים לרוץ בהרכב הזה יותר טובה. בוא נראה אם אורן תראה מי נמצא פה, פרופסור שלמה מור יוסף. מנכ"ל הדסה לשעבר שעמד בכותרות בשבוע האחרון. אפשר לומר שהמשחק הזה זה סוג של ריפוי בעיסוק עבורו. חשב שהוא בא להירגע כאן. גלנסון, דבר אלינו. ארז רואה את הפועל ירושלים רצה בהתקפות האחרונות ואומר אנחנו חייבים שהביגמן ייגע בכדור, לשחק מסודר ולנסות להגיע לזריקות טובות, כי זריקות לא טובות זה ישר פאסט-ברייק בצד השני. תודה. הפועל תל אביב לוקחת צמוד עכשיו. אלפרין מול אריאלי. נכנסים אל 4 הדקות האחרונות. אלפרין סדר לעצמו את הזריקה ומחטיא. אורנס כדור חוזר. קרלון בראון עכשיו. דנקן טוען שנדחף שם מתחת לסל, שופטים לא נותנים. קאונסיל, סימון לעבירת מגן זה נראה. בואו נראה את הסימון מעבירת מגן. ג'וש דנקן על גילי כהן שם. אריאלי, שולברן, לא קרלון בראון, פייד אווי לאחור, איזה שחקן. תשמע, קרלון בראון הוא פשוט אדיר. אדיר, והוא משחק היום נגד אחד השומרים היותר טובים שיש בליגה, רונלד דופרי. 23 נקודות לקרלון בראון. האיש כמעט ולא נח הערב. רייט עכשיו חותך פנימה, הוא משיג 2 נקודות. יש בעיה לארז בהגנה אישית, ג'וש קאונסיל הוא קטן מדי, גם אתה יודע, לא רחב ומספיק פיזי בשביל לעצור את ברייסי רייט, הוא חייב יהיה להביא עזרה. שוב קרלון בראון, הכל הולך דרך האיש הזה. מעביר לשולברן. מחליט להוציא שוב קרלון בראון, 7 שניות לזרוק, אריאלי לרחוק, איזה נכנס לו שלשה של תמיר אריאלי, שלשה, שתי הקבוצות עם 6 שלשות. היתרון של הפועל תל אביב, 60-58, בלי לימונד, בלי נאור, בלי אותם שירן. דופרי, מאבק שם בין דנקן לקאונסיל. סימון נגד קאונסיל, אני לא בטוח. גם אני לא. אני לא בטוח. דווקא דנקן היה זה שתפס אותו. בואו נראה את זה. תראו מה דנקן עושה, תראו מה דנקן עושה, תראו מה דנקן עושה, והעבירה היא לקאונסיל. וזה עוד מהגב, מלפנים זה נראה עוד פחות סימפטי. הכדור הזה של דופרי חזק בידיים של דנקן. ברייסי רייט. 2 דקות וחצי האחרונות. אין משחק כמעט של רבע שלישי. רייט. שולח את הכדור שלו לדנקן. אין לו נקודות. גרין עודף את הכדור. מציל אותו עכשיו לאדם אריאל שחותך פנימה. בראבו. והנקודות של אדם אריאל עכשיו. איזה משחק יש לנו כאן, רבע שלישי. קאונסיל מקבל אותו. תוקף רביעית. מה מסמנים השופטים? עבירת תוקף. ג'וש קאונסיל לא צריך להיות השחקן שיבחר את ההחלטות, בחירת ההחלטות. כדור צריך ללכת לקרלון בראון, או מהלך של... גוט ייכנס בהפועל תל אביב, גולן גוט. הכדור הזה של ג'וש דנקן. דופרי שם במאבק עם קרלון בראון, הכדור אליו. מסובב את בראון, מדייק, וגם עבירה קרלון בראון. מהלכים שלא צלחו לירושלים ברבע הראשון, הפוסט-אפים, היתרון הגובה שיש לדופרי, כמעט על כל שחקן שהפועל תציב. דופרי אבל יוצר יתרון באמצע הרחבה. קרלון בראון, עבירה שנייה, הפועל תל אביב עם מעבר לתחום העבירות הקבוצתיות. ירושלים עם 1. חוץ מלארז, כולם יש פאולים.
שולפן מכניס כדור, אנחנו לדקה 47. אריאלי. מנסה להעביר את הכדור שלו שם לגוט. הלחץ עליו, אריאלי חותך, גרין מוריד אותו בגל גדול. ירושלים עכשיו עם 4 שחקנים כבר קדימה. רייט ממתין, גרין מצטרף ועוזר לו עכשיו עם החסימה. ניסיון ל3, אדם אריאל, קצר, אריאלי כדור חוזר. איזה רבע האחרון ממתין לנו כאן. הולכים לשולברן, עוברת גרין אבל לא את דנקן. דופרי משתלט על הכדור. אדם אריאל עכשיו כבר לא זורק, גרין חצי מרחק, זה הטווח שלו והוא יודע לקלוע משם. יניב גרין נקודה רביעית, סל שדה ראשון, 5 לירושלים. ארז רוצה לרדת בפיגור מינימלי אחרי הריצה הזו של ירושלים, ריצת 7-0 כדי לפתוח את הרבע האחרון קצת יותר צמוד. דופרי עבירה זו שנייה קבוצתית. עוד פעם ירושלים נשארת עם עבירות לתת, אבל היא מבצעת. קודם כל הגרין נשאר לבד פה, והשנה הוא עם המון ביטחון, יכול לקחת את הזריקות האלה, אף אחד לא יצרח עליו. אורנס. אתם מוזמנים להמשיך לבחור את השחקן המצטיין. 4-9, אחד מכם אולי יזכה בפרס. אכפת לך מיץ על השאלת של המזגן? ביקור טכנאי תוך 24 שעות מהרגע שהתקשרתם. זה שירות טורנדו. שברולט קרוז, השברולט הנמכרת בעולם. מירוקריל אקסטרה של מירלט, סדרת צבעי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. הכדור הזה מגיע שם לדופרי. וסימון לעבירה. ארז ככה עם המבט אלינו למזכירות. מרגיש שעכשיו לוקחים לו מה שירושלים הרגישה במחצית הראשונה. אדם אריאלי בית הביטחון שלו בזריקה אחרי ההחטאה, מנסה כל הזמן לחדור, אבל עכשיו לפחות הוציא מסירה. ג'וש דנקן עם 2 עבירות. בגלל זה אורן עמיאל יכניס את מיינקו, אבל לא, הוא יוצא את דופרי כי הוא לא רוצה. עוד כדור. דופרי עם 2 עבירות, לא רוצה שיקבל את העבירה השלישית. בוא נראה אם למדנו מהטעויות עמיאל, ויש 2 עבירות לתת, נראה מתי. הרפר ייכנס בהפועל תל אביב, מנקו בצד השני במקום דופרי. 19 שניות, 2 עשיריות, כאמור 2 עבירות נותרו להפועל ירושלים לעשות. בוא נראה מתי הן מגיעות. זהו תמיר אריאלי. ארז מבקש למהר, הוא יודע שהעבירות יתחילו להגיע. למה ברייסי רייט שומר עליו? הנה קרלון בראון. אדם אריאל עכשיו נצמד אליו ועושה עליו את הפאול. עוד עבירה אחת לתת. שעון, 3 שניות ו9 עשיריות. חילוף מהיר אצל אורן עמיאל. מעיין על המגרש במקום יניב גרין. ארז בתוך המגרש, דן ילון מסמן לו לצאת. כדור ימין הצד, גוט עושה את התנועה. זהו שולברן, עבירה עליו. שעון נעצר על 2 שניות ועשירית. עכשיו כבר אין עבירות לתת. הפועל תל אביב הולכת לכדור אחד. גילי כהן ניגש לאדלשטיין. בוא נשמע אותו. אנחנו שורקים מה שיש ואפילו פחות מזה. תן לנהל את המשחק. תן לנהל את המשחק, אומר גילי כהן. כדור מן הצד. שולברנד עם הזריקה שלא נכנסת. הוא מסתיים לו רבע מספר 3. ירושלים ביתרון 6. 67-61. שוב מומנטומים. טסים כאן מצד אחד לצד השני. לא בית ספר להגנה, רבע שנגמר 28-24, אבל בית ספר להנאה. יש לנו כאן הערב במלחה. שאפו לשתי הקבוצות שממשיך להראות לנו איזה ליגה אדירה יש לנו פה השנה.
עכשיו הטקס במסגרת הפעילות הקהילתית של הפועל ירושלים עם עמותת זיכרון מנחם. הערב הילד שמתארח כאן הערב הוא נועם מזוז, בן 14. לפני חודש וחצי התגלתה אצלו מחלת הסרטן, גר בפסגות, עומד כיתה ח' בבית אל, עד של הפועל ירושלים. והקהל כאן מריע לו וגם אנחנו. הבנק המשתלם בישראל פתוח לכולכם עם חשבון ללא עמלות עובר ושב. מי שלא חופף לבן, קליר, קליר. שמפו קליר, עד 0 קסקסים. אם זה פנדל אני חותך אצבע. איזה פנדל? אצבעות, פסק זמן. 7 אצבעות לכל החבר'ה. תדירן, מזגן אמין, חסכוני ואיכותי. וכל מתכת שתרצו, טמבור המרטון, הצבע היחיד לכל סוגי המתכות. כוכבים אתם. רבע האחרון באולם מלחה, 67-61, המשחק המרכזי של המחזור שמבטיח הרבה וגם מקיים. בואו נראה האם להפועל תל אביב נותרו הכוחות והאנרגיות כדי להחזיר את עצמה לעניינים. היא במינוס 6. להתקפה עכשיו דופרי, קצר. גלדסטון, אנחנו איתך לעדכון. ארז מדבר על הגנת המעבר, הוא אומר שימו לב, ירושלים כלו 3 שלשות במעבר, לא ירדנו מספיק טוב, חייבים לשים לב, סטפ ביי סטפ נחזור, כשאנחנו מוצאים לפועל טוב בהתקפה אנחנו מגיעים לזריקות טובות, אפשר לעשות את זה. תודה, דופרי חופשי בפינה הרחוקה, גרין רואה אותו, עכשיו כבר 3 מגיעים אליו, אדם אריאל הוא האיש החופשי, והאיש שגם קולע לירושלים. והיתרון הוא 9 נקודות, 70-61. יתרון השיא הערב. אלו דקות חשובות עכשיו להפועל תל אביב כדי להראות מה נותר לה במחסנית. קרלון בראון הוא האיש שיכול וצריך להחזיר את הקבוצה, לוקח שלשה וקולע. איזה שחקן. In your face זה מה שנקרא. 6 הפרש בלבד. 26 נקודות לקרלון בראון. בינתיים דופרי עכשיו על בראון. קצר, ריבאונד שולטברן. שוב קרלון בראון. איך יש לו את האנרגיות האלה. ירושלים מנסה לעייף אותו בהגנה בזה שהיא מורידה את דופרי למטה, אבל דופרי צריך לקבל את הכדור למטה, לא לייצר לעצמו את המצב. פאול עבירה שני. עכשיו על קרלון בראון. ליאור אליהו עושה את הפאול. עברה שנייה שלו. לא יודע אם בהרכב הזה עמיאל לא יכול להרשות לעצמו עוד פעם 2-3 דקות אזורית. תמיר אריאלי מול ראי. עבירה אדם אריאל. בראון עכשיו עם אריאלי. שוב בראון. לא מאמין לך. עבירה, פס ריקה. אדם אריאל עושה את הפאול, יהיו כאן 3 זריקות. תשמע, קרלון בראון אין לו כוח, הוא ידע בדיוק מה הוא רוצה להוציא במהלך הזה. הוא הגיע ליד של אדם אריאל ולימד אותו שיעור. תראה, כבר אין לו כוח, ראית גם בשלושה הקודמת, הוא כבר לא קופץ. טעות של אדם אריאל, התקרב לאדם חוסר אריאל, ניסיון, הוציא, כן. ואדם אריאל אכל את הלוקש. ובראון מדייק בכדור הראשון. לא ירד אפילו לא לשנייה קרלון בראון הערב מהמגרש. והאיש חד, מדייק גם בכדור השני. צריך לזכור, הוא שומר על דופרי, שירושלים מחפשת אותו כמעט בכל התקפה. אלפרין על המגרש במקום רייט.
להתקפה עכשיו אדם אריאל. 2 דקות כבר חלפו מן הרבע האחרון. הפועל תל אביב מתקרבת, היא במרחק נגיעה. רק 3. הלפרין. אדם אריאל. גרין עכשיו עם כל הכוח הולך פנימה. משיג 2 וגם מוציא עבירה. שמע, התקפה יפהפייה של הפועל ירושלים. הרבה סבלנות. פיק אנד רול עם יניב גרין שהתגלגל יפה למטה. אדם אריאל, אתה יודע, תשמע, מהמחזור ה-13 הוא לא קלה נקודה. אבל אנחנו שאלנו איפה שחקן. מהפכת הצעירים, והוא עושה דברים יפים, אתה יודע, הוא ממושמע, הוא לא... ג'וש דנקן קום יניב גרין, כל מלכה על הרגליים כדי להריע לו. 73-67. צריך להגיד מילה רק על יותם אלפרין. 5 נקודות הערב, 2 ו-5 מהשדה. קודם כל, נגד הפועל תל אביב, יש לו 8 אסיסטים, אבל יש לו 8 אסיסטים, אבל הנקודות שלו מאוד חסרות לירושלים. שולברנד. ניסיון מרחוק בידיים של שולברנד. והנה השתיים שלו, וזה שוב רק 4. אלפרין. אדם אריאל. מעביר אותו לליאור אליהו, דופרי, 10 לזרוק. אליהו בסיבוב, וזה נכנס לו. ארז מרים ידיים לשמיים. החישוקים פה אוהבים את ליאור. 75-69. הרפר עם אריאלי. אליהו יוצא אליו. מחליט לתקוף אותו ואת הסל לשולברנד. הכדור הזה יוצא החוצה ישר של הפועל תל אביב. עבירה שלישית לא, של ליאור. סימון לעבירה, עבירה ליאור, כן. אנחנו עם פסק זמן טלוויזיה. הפועל ירושלים עם 4 עבירות קבוצתיות. מוכנים? צאו לדרך! ניסיון ראשון של יואב. קדימה, עוד ניסיון. רבית, את קרובה, וזה בפנים. יואב, כל הכבוד. הצלחת, ניצחת. עשית את זה בגדול. 75-69, 6:41 על השעון. אנחנו מזכירים לכם, בובה של לילה חוזרת. יקרה הלילה, אחרי חדשות הספורט. שכחתי להקליט, נקווה להגיע בזמן. תספיק. 6:41 על השעון. קבוצות תחזור מפסק הזמן, בוא נראה אם יהיו שינויים בחמישיות. רצון, אנחנו איתך לדיווח. כן, דיווח של הפועל ירושלים, כמובן אורן עמיאל. הוא אומר, בחילופים בהגנה פשוט יישארו לעמוד ויהיה בסדר, ובהתקפה הוא מתכנן תרגיל לליאור אליהו עכשיו. על הקו יונתן שולברנד. 11 נקודות הערב, 1 מ-2 מן הקו. דקאי לעוד כדור אחד. גם זה טוב. 4 הפרש לירושלים. שעון, 6 דקות, 40 שניות עד לסיום ההתמודדות הזו. יותם אלפרין. אליהו. תוקף את שולברנד שם, מגיעה העזרה של אריאלי. אליהו בצוות. מעביר את זה לדופרי, ודופרי שם את הנקודות. ליאור אליהו, פעולה טובה. שחרר את הכדור לאיש הנכון. דופרי עם 18 נקודות כבר. קרלון בראון. הרפר. חזרה לקרלון בראון. עוד שלשה.
הפעם לא. כבר רציתי להגיד טעות של אדם אריאל שהלך לעזור לדנקן על ג'סטין הרפר, אבל קשה מאוד כבר לקרלון בראון. זריקה מספר 20 שלו כבר במשחק. אלפרין. הוסיף לו גם 4 אסיסטים. 8 שניות לזרוק. שוב דופרי מסדר לעצמו את הזריקה, והוא קולע רון על דופרי. סדרת סלים עם 21 נקודות עכשיו, כולל 5 אסיסטים ו4 כדורים חוזרים, והאיש בוער. 9 הפרש, 80-71. הפועל תל אביב תנסה להציל את המשחק הזה. אריאלי, שולברן, שלשה, וואו. 3 מ-3 מחוץ לקשת ליונתן שולברן. לא נאמרה המילה האחרונה כאן, 6 הפרש בלבד, הרבה זמן לשחק. אדם אריאל, אלפרין, אליהו, כדור חוזר, קרלון בראון עכשיו. מוצא את עצמו מול 4 לבנים, נעצרת לו המתפרצת, מחליט בכל זאת לחתור על השמירה, ומחטיא, אין עבירה, עבירה נגד הרפר. רביעית. שנייה קבוצתית של הפועל. עוד מבט על השלושה הזו של שולברן. אדם אריאל על הספסל. גם שנה שעברה רסק, היה לו פה משחק גדול ליונתן שולברן, אוהב כנראה את הטבעות. ובהפועל תל אביב, שים לב, קרלון בראון יורד אל הספסל. ליצור החלטה מעניינת מאוד של חצי דקה, בן אדם רק... ארז מסתכל על קרלון בראון. ארז היה חייב להגיב במהלך הרבע הזה ולעבור לאזורית ל2 דקות, לעצור קצת הריצה של ירושלים. ירושלים משחקת כדורסל נהדר בהתקפה. אתה יודע, בדיעבד יגידו, היה צריך אולי לתזמן יותר נכון את הזמן של קרלון בראון. כן, אבל אי אפשר, באמת לא הייתה לו ברירה. ארז ניגש, הוא מבקש מקרלון בראון לקום מן הספסל כדי לנסות להציל את המשחק הזה. הרפר מסיים את חלקו 82-74. האם הפועל תל אביב נשברה סופית? נכנסים לארז עכשיו. We went after the last time out and we say they limit and go to flash. You take outside shot. Small things on 4 points make the gap 8. 55. Top, bottom, corner, middle. Okay. Force the ball to the corner and trap. Come on. We need to make 2 stops. Come on, let's go. 82-74, כן. ארז נראה לי עובר או לאזורי, אני לא יודע אם הוא יעבור ללחץ על כל המגרש, אבל הוא יעבור לאזורית עם טראפים בפינות, עם שמירות כפולות. שאלה אם לשחקנים שלו יש מספיק אנרגיה בשביל זה. ובירושלים יותם אלפרין השווה את שיא הקריירה שלו בליגה עם 10 אסיסטים. ביורקאפ היו לו 12, הערב 10 אסיסטים. כאן במשחק הזה והכדור אצלו. 4 דקות 20 שניות, 8 הפרש להפועל ירושלים, שרוצה לגמור את זה ולהשיג ניצחון מספר 13. רייט, דנקן. ארז ממש מסדר את ההגנה של השחקנים שלו. 8 שניות נותרו להתקפה הזאת. דופרי, רייט, חופשי, מרחוק, זהו! שלשה של רייט. הכדור הזה נכנס, יתרון השיא. 85-74, 4 דקות. קהל כאן ירושלים מרגיש שהקבוצה שלו בדרך לניצחון, אבל הפועל תל אביב עדיין לא אומר את המילה האחרונה, זהו קאונסיל. עבירה ליאור אליהו. כלום. בנטה ניגש לגילי כהן, דופרי מזיז את אליהו משם ואומר לו, אל תדבר איתו. גם יותם אומר לו, עזוב.
עוד מעט סביר ישלח לך שזה שיא קריירה של ליאור אליהו בעבירות. 4. גדול. אתם מוזמנים להמשיך לבחור את השחקן המצטיין למספר הטלפון ואולי תזכו בפרס. רוצים חמיץ על השלט של המזגן? ביקור טכנאי תוך 24 שעות מהרגע שהתקשרתם. זה שירות טורנדו. שברולט קרוז, השברולט הנמכרת בעולם. מירוקריל אקסטרה של מירלט, סדרת צבעי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. וליאור אליהו עם סל עצמי נותן עוד 2 נקודות להפועל תל אביב. 85-77. דנקן. דופרי. פנימה לדנקן. צעדים. דנקן טעה, הוא היה צריך לעלות עם הלוח. ארז לוקח את הטיימאוט. ארז לוקח פסק זמן. שלישי. שעון נעצר על 3 דקות ורבע. וכדי לתת כנראה מנוחה יותר לקרלון בראון. אגב, שיא ליגה עונתי לירושלים באסיסטים, 31 אסיסטים הערב. וואו. הודעה וחוזרים לדקות ההכרעה כאן במלחה. לילה חוזרת בעונה חדשה ומרעישה מיום ראשון אחרי חדשות הספורט. עברנו כאן למלחה. אם אני אורן עמיאל, רסקה, אני עובר עכשיו לאזורית, כי הפועל תל אביב מן הסתם ארז ילך על הפאול החמישי של ליאור. אתה יודע, זה עושה לו פאול מבחינתו. מבט על רשימת הקהלים: קרלון בראון 29, שולברן 18, 9 הרפר, 7 קאונסיל, 7 אורנס, דופרי 21, 16 אליהו, 13 ברייסי רייט, 11 ג'וש דנקן, 7 יניב גרין. בוא נראה מה הפועל תל אביב עושה, אם היא עושה פיק אנד רול עם שולדברנד. קאונסיל. מעביר אותו לקרלון בראון, 3 שחקנים מקיפים אותו, הולך לקאונסיל, לא זורק, לוקח עכשיו זריקה מאוססת ורעה. ירושלים עכשיו תשחק, יש לה את הזמן לשחק את ההתקפות הארוכות, להעביר את הכדור מיד ליד ולהגיע לזריקות הבטוחות. אלפרי. 7 שניות נותרו להתקפה, זה הזמן לזרוק, זה הזמן לקלוע, אבל לא הפעם. הפועל תל אביב צריכה לרוץ קדימה, שולברן ממתין לכדור שם. אין עבירות לתת. וקאונסיל טועה ומצליח להציל את הכדור הזה לאורנס מתחת לסל, ואורנס עם 2, וזה יורד ל6 בלבד. 2 דקות ורבע לסיום. אלפרי. והפועל יש עוד עבירה אחת לתת. ירושלים קצת הלכה ירושלים לאיבוד. מעבר לתחום. ברייסי רייט עכשיו, לוקח את המשחק עליו 5 רצוף. וקולע. בוא נראה את 15. הפועל תל אביב הולכת על פיק אנד רול בין קרלון בראון לשולדברנד, או על השחקן של ליאור אליהו שומר על... קאונסיל, 5 שם את אורנס, לא יכול למצוא אותו, אריאלי. שולדברנד. לוקח זריקה, פאול, פיק היה פאול. לא נשרק, ארז זועק כאן, עשו על הפאול, שופטים לא נותנים, דופרי בחוץ. כדור הזה יוצא החוצה, ליאור אליהו טוען, בצדק, קאונסיל תפס אותי בגופייה, תפס אותי במכנסיים, הוא צודק, והשופטים לא שורקים. בוא נראה את זה, תראה את קאונסיל וליאור אליהו בתחתית התמונה. תראה איך קאונסיל מושך אותו, ואליהו לכן גם לא יכול להגיע. שופטים לא שורקים לזה, אבל הפועל תל אביב לא משכילה לנצל את זה ולהשיג סל בצד השני. דקה 23, הזמן הולך ועוזר לאדלשטיין. פאול אורנס. לא היה פאול, הוא צועק אדלשטיין לילון. כדור מהצד, אבל עבירה רביעית קבוצתית של הפועל. שום פאול, רסקה, שום פאול.
אלפרין. התקפה חשובה של ירושלים עכשיו, עבירה על ליאור אליהו, קרלון בראון עושה אותה. אולי נשקט לטביר אריאלי דווקא. יניב גרין מבקש חילוף במקום ליאור אליהו עם 16 נקודות הערב מן הקו 2 מ-3. גם זו לא נכנסת לו. עוד כדור אחד שלו. 2 מ-4 לליאור. 2 מ-7 התכוונת. 2 מ-7, מה אמרתי? 2 מ-4. 2 מ-4. כן, כן. גרין על המגרש במקום אליהו. אבל ליאור אליהו במשחק טוב, 17 ו-4. הפועל תל אביב בדרך כלל מורידה. גם 4 ריבאונד, גם 4 אסיסטים. קאונסיל עכשיו. לקחת ב10 שניות, זה הזמן של הפועל תל אביב להשתולל ולקחת את המשחק. קאונסיל עושה, תגיד. קאונסיל לא מספיק טוב. תשמע, אין שחקן ליד קרלון בראון הערב. נכון. חסר עוד אחד ליד קרלון בראון. שמע, אבל אני מצדיע להפועל תל אביב. נתנו כאן קרב גדול. תכף נסכם את המשחק הזה. דופרי. עבירה קאונסיל. אני חושב על אוהדי מכבי שראו את המשחק הזה, אני חושב שלראשונה בחייהם הם היו בעד הפועל תל אביב. בדרך כלל הם מאחלים הצלחה לשני הצדדים. בדיוק. היום הם היו בעד הפועל תל אביב. קהל של ירושלים כבר על הרגליים, מתחיל להריע ולספור עד 13. מספר רצף הניצחונות. שיא מועדון, יוצא מגדר רגיל. בראון בצד השני, משיג לו עוד 2 נקודות. קרלון בראון מגיע ל-31 נקודות הערב. חילוף, דופרי יורד, אדם אריאל על המגרש. אלפרין, הפועל תל אביב לא עושה עבירה. 9 הפרש, אדלשטיין אומר לספסל שלו 9 הפרש. זה נגמר. אלפרין עם עלי ג'ורג' דנקן לעוד מסמר אחד. בסוף קופמן צדק, זה נגמר דו-ספרתי. 15 השניות האחרונות, חגיגה ענקית כאן במלחה של אוהדי הפועל ירושלים. אורן עמיאל מקבל את החיבוקים שם על הספסל מליאור אליהו, משאר השחקנים. אנחנו עם סיום המשחק 92-81, ירושלים מנצחת את הפועל תל אביב בתום קרב כדורסל נהדר. מה לא היה לנו כאן? 3 שחקנים בהפועל תל אביב שלא שיחקו, מאמן אחד מורחק, מהפכים, אין קץ. וסיום אחד גדול בירושלים, מסמנת 13 ביומן. חשבנו לעבור פה מהחנות לקנות גרעינים למשחק הזה, כי יהיה לנו משעמם. אבל עוד משחק שמראה כמה תעודת כבוד לליגה השנה, אבל אתה יודע, עם סימן אזהרה בצד לאיגוד השופטים. המאבקים ימשיכו להיות חמים, הרבה שחקנים נפצעים, אני לא זוכר עונה עם כזאת פציעות. הגיע הזמן שיהיה פה סדר, אי אפשר לריב, זה מקרין על מה שקורה במגרש. ובמחזור הבא, מכבי תל אביב נגד הפועל ירושלים.